אנחנו התכנסנו כאן על אסון מירון. אדוני היושב-ראש, נס לא קרה לנו. לא במירון וגם לא במוצאי שבת האחרון. מוצאי שבת האחרון לקחנו את גורלנו בידינו, התפללנו, אבל בסוף אנחנו לא שופטים את הריבונו של עולם לפי מה הוא עושה לנו ומה לא. אנחנו לא מבינים אותו פשוט. אבל מי שחושב שבמירון, או מי שחושב שעל מדינת ישראל נגן בגלל שרבנן לא צריך אין נתירות, שילך למירון. תלמידי חכמים, בחורי ישיבות, כל מה שאתם רוצים. והנה מתחננים כאן עכשיו למדינת ישראל שתעשה חוק. מה המשמעות של הדבר הזה? שאנחנו בסוף הולכים לרופאים. גם הרבנים הכי גדולים הולכים לרופאים. לא על תפילות סומכים ולא על בחורי הישיבות. גם את זה עושים. אבל בסוף הולכים לרופאים. ובסוף צריכים להחזיק נשק. ובסוף צריכים להיות מוכנים לחרף את הנפש ממש. לא השר פרוש למות רק באוהלה של תורה. למות ממש כדי לאפשר את אוהלה של תורה. לא הכל חסדי שמיים, אתה עכשיו יושב פה על מירון. למה אתה מביא חוק? תגיד חסדי שמיים. תגיד נתפלל יותר, נלמד יותר, לא יקרה מירון. אתה בא לכנסת ישראל ומבקש חוק. תודה רבה. שהוא מיותר. תודה רבה. אני קורא לחרדים להבין את גודל לסיים. השואה, את השעה, את העוצמה של הדברים, לשאת יחד איתנו בנטל הביטחוני, כדי לאפשר גם את קיומה של עולמה של תורה.